אני רוצה עכשיו להעלות את פרופסור משה אירון, מראשוני הרופאים הסינים בישראל, בעל קליניקה בתל אביב. ערב טוב. אני כמובן לא ידעתי שאני עומד לדבר, לא הכנתי כלום. רק כשבאתי, הכינותי בבית לפני שיצאתי, איזה ברכות לשאול. אז קודם כל אני אקריא את הברכות, אחרי זה אולי אספר בכמה דברים. השלום והברכה לשאול היקר, במלאת לך 70 שנה. המבט לאחור עם הרבה ניסיון. התנופה קדימה מבוססת ויציבה. רבות פעלת ועשית בעבר, ההווה מרשים ומאתגר. טוב לדעת שהיית שם, מרגיע מאוד שתהיה גם בהמשך. הגוף אגר שנים, הנשמה מתעדנת עם הגיל. ברכותינו על ההזדמנות הנפלאה להכירך וליהנות משלל מעשיך. מצפה ומייחל לשנים רבות קדימה של המשך הקשר איתך. אז אלה היו ברכותיי. אולי אני אספר בכמה מילים על שאול ועליי. נפגשנו מספר פעמים והיו לנו אי אלו שיחות. אני רופא רגיל ששירת המדינה בבית חולים 22 שנה, מתוכם חלק גדול גם במשולב עם הרפואה הסינית. הייתי לגמרי אבם, ועד שיצאתי לגמרי לעצמאות והתרחקתי לגמרי מן הממסד, אבל הממסד ממשיך לרדוף אחרינו ולא נותן לנו מנוח, ורבים האנשים שמגיעים למצוא מזור אמיתי בדרכים אחרות. וכמו ששאול בעצם מייצג, הוא מייצג את הפן שנותן אפשרות לאנשים למצוא מזור. ורבותיי, מתרופה, כמו שאמר דוקטור אבני, בדרך כלל לא כל כך נהיה בריאים, אולי נסבול מאלו תופעות לוואי. אבל אם אנחנו נמצא מה שורש הבעיה, אם נטפל בקיימות, אנחנו ודאי וודאי נעזור לאנשים, החברה תהיה אחרת, האנושות תהיה שונה, יהיה הרבה יותר כיף וטוב לחיות בחברה החדשה. אז אני מאחל לשאול שהוא התחיל את התנופה במדינה, הרבה הרבה שנות פוריות ועבודה רבה. כל טוב.